ועוד לפני שיוקם המאגר הביומטרי הזה, המידע המלא על כולנו חופשי וזמין לכל דורש. תחקיר חדשות 10 חושף את שיטות העבודה של חברת גבייה שפועלת בשירות הרשויות המקומיות ומוסדות ממשלתיים, מהתחזות לאנשי פיקוד העורף ועד תוכנות מחשב עם כל הפרטים המלאים של חיינו. הנה הכתבה של יעל בן שלוש ואיריס מיזן. מי מאיתנו לא מצא את עצמו פעם אחת לפחות חייב תשלום בעבור דוחות חנייה, ארנונה ומים. בשנים האחרונות הרשויות המקומיות הבינו כי הן לא יכולות להתמודד עם המרדף אחרי חייבים והעבירו את הטיפול לחברות גבייה או למשרדי עורכי דין. איריס שרון, תושבת אלפי מנשה, הייתה חייבת 200 שקלים בעבור שני דוחות חנייה. היא לא קיבלה מכתב הביתה, אבל לפני כמה שבועות הטלפון בביתה צלצל. קיבלנו שיחת טלפון בעצם, לא אני אלא הבן שלי, שמנסים לדלות אינפורמציה ממנו בסגנון של מתי אמא חוזרת, מתי אמא בבית, מתי אבא מגיע, איפה אתם נמצאים. בנה של איריס מסר את כל האינפורמציה, אבל אף אחד מבני המשפחה לא שער שחברת גבייה ממתינה להם בפינה. האבסורד הוא שגם אפילו לא מנסים להסתיר את הדרכים ה... לא קשרות, אני אקרא להם, שמנסים להוציא את האינפורמציה מאנשים. ביום הראשון שהגעתי אמרו לי שמה שצריך לעשות זה להתחזוק כדי להוציא אינפורמציה. אפילו נתנו דפי הסבר. א' התקבלה לעבודה בחברת א' איינורוביץ, אחד המשרדים הגדולים ביותר שעוסק באיתור חייבים. בא' איינורוביץ נותנים שירותים לרשויות מקומיות גדולות, בתי חולים, מוסדות ממשלתיים וחברות פרטיות. הם לא פוחדים מאף אחד. הם יודעים שאף אחד לא יבוא ויבדוק, אף אחד, אין אכיפה, הכל פרוץ, הם יכולים לעשות מה שהם רוצים בעצם. רצינו ללמוד קצת על שיטות העבודה המפוקפקות של א' איינורוביץ, אז שלחנו תחקירנית למשרדים המפוארים שלהם ברמת גן, ובתוך כמה דקות היא התקבלה לעבודה. תמיד אנחנו רוצים לקבל הנחה שהחייב שקרן. אני אעשה אימות של 199 בטלפון, ו... לא לחינם מקפידה עובדת להזכיר לתחקירנית שלנו לא להשאיר עקבות של אופן איתור החייב, מיד תבינו מדוע. לא צריך מהר למצוא את מרים, אין לי זמן. איך אני מוצאת אותה? מתקשרת לאמא, אמרת שלא, מדברת דנה, חברה של מיכל, של מרים. רוצה להזמין אותה לחתונה שלי? את יודעת, אולי תתב ונייד, או תכתוב את החדשה שלהם, עכשיו רוב האימהות נורא נחמדות. מה, מזה זה אימהות מבשרת, הם קוראים צריך לה, רוב האימהות נותנות. לא רק הורים מנומסים הם טרף קל ויעיל בשביל העובדות הנמרצות, תתפלו כמה קל לאמת את הכתובת שלנו באמצעות המוקד של חברת החשמל, אם רק תדעו לספר את הסיפור הנכון. חשמל זה לא קטיה? שלום קטיה, אני פשוט רוצה לדעת אם משלחת מקוות החשבון. ישראל בן ציון 3. מה השם שלך? השם שלך בן ציון יהודי. אז הכל בסדר, אני מעידה. יופי, תודה רבה, תודה. אבל הדרך החביבה ביותר להשיג עלינו מידע היא תרגיל המכונה בפי העובדות תרגיל פיקוד העורף. שלום לך, מדברת רותי מהמוקד של פיקוד העורף לגבי ערכות מגן? כן. רציתי לדעת, את כבר קיבלת את הגלויה לערכה החדשה? לא. אוקיי, אז אני שלחת את זה עבורי 1-3. נכון. שיהיה לך יום טוב. ראית? וואו. אם מתקשרים מפיקוד העורף אני מתייחסת לזה בשיא הרצינות. כשהבן שלי סיפר לי שבעצם חיפשו אותנו מפיקוד העורף, אני חשבתי שזו שיחה אמיתית. להשתמש בצורה כל כך עלובה, בשקר כזה גס, וזה גם לעבוד עליי, אני לא חושבת שיש משהו נמוך מזה. שלום. מדברת אותי מדוע. יש גם תסריטים על משלוח פרחים שממתין לנו, טכנאי של חברת הכבלים המנסה ליצור קשר, ותקלות באספקת החשמל. ומניין יש להם את כל הפרטים עלינו? מה, איך עושים את תכנה כזאת? התוכנה הזאת שנקראת עירונית מותקנת במחשבי חברות הגבייה ואסורה לשימוש בישראל. כל מידע שתחפצו בו מופיע בה. פרטי חשבון הבנק שלנו, מספרי תעודות זהות, כתובות, מספרי כלי רכב, בני משפחה, שכנים והיד עוד נטויה. אדם אחד בארץ מחזיק בתוכנה וזה מפיץ אותה לכל דורש תמורת דמי שימוש חודשיים. אני כאדם
זכאית לצנעת הפרט, לחיסיון שיש לי לפרטים האישיים שלי. וכשאנשים משתמשים במידע, נגדי בעצם, זה חוסר אונים. וזה מפחיד. כבר לפני 3 שנים במסגרת עתירה לבגץ, נגד כמה רשויות מקומיות המשתמשות בשירותיהן של חברות גבייה, התחייב משרד הפנים להסדיר את הפיקוח על דרכי עבודתן. גם במשרד המשפטים הבטיחו לגבש עקרונות, אבל עד היום לא נעשה דבר. תחומי עתק מתגלגלים בשוק של חברות הגבייה, וכל הצדדים נהנים. הרשויות מצליחות לגבות כספים במהרה, וחברות הגבייה הולכות ומסגסגות. וזה נורא קל ונוח כשאין פיקוח, ואפשר להשתמש במאגרי מידע לא חוקיים, שקרים ומניפולציות. ובקרוב טביעות אצבע ו...